טבי, הולך להיגבור, יורד לדשא. גיבור מנסה לעשות סיבוב, אין כאן שום דבר. דמרי, אורמוש מתחיל את הפתיחה שלו, טוטו תמוז עושה את הסיבוב, תמוז. שום דבר. חוזר עדן טבי. אין נגיעת יד. בדיוק. לא היה שום דבר. שום דבר. שום דבר. משחקי, יחד עם חוטבה. עטר מנסה לברוח לשולר, היה כאן נבדל, היה נבדל, ועטר בשימה, זה צהוב! זה צהוב שני! דבר כזה, דני, לפי הספר, צהוב שני ללירן עטר. לפי הספר, כן. הוא לא ישלוף כזה. אבל הוא יגיד להם... אתה יודע מה, כבר ראיתי מחמירים במקרים האלה, אבל בסדר. תראו כמה סקרנים על הדשא, איזו מלחמה. אבל במחזורים האחרונים זה לא הולך לו, אבוטבול. נראה את הכדור שלו, יש נבדל. לא. ומה? זה לא מגיע לדין כרטיס צהוב. לא יכולה להיות כאן סולחה. עם אויבים עושים... לא יודע, אוקיי. עושים שלום. מה, מדברים על כדורגל בחייך? אתה ראית את התמונות בעצמך, אבל בוא נהיה מהתקפה הזאת של הפועל תל אביב עכשיו. מסתיימת, ו... טבי. תמוז... על מה אני לא מבין? פועל תל אביב, קליימן הוא השוער, שחקני השדה טואמה, אלירועי כהן. בוודאי, תסתכל. הנה זיו, מסירה כפולה עם יד שמאל. עם היד ודוחף אותו, בוודאי. מאוד מיותר מבחינת חוטבה. מבחינת חוטבה. תשמע, מבחינת חוטבה תסתכל, הנה, הדחיפה. ומשיח. ניסה מסוכלת גם. חילוף הבא של הפועל, אלרועי כהן במקום יגבור. אלרועי כהן שסופסל אחרי 20 משחקים רצופים בהרכב, ועכשיו טואמה. עוד צהוב. רואה את הכרטיס הצהוב. לטואמה הפעם. דן. שולח את זה לזיו. והחוטבה. מפגש אחד ביניהם מוליד פנדל. רפי דן. זה פאול ברור. פה לא היה כלום, ופה היה פאול. פה פאול ברור, ודוידי 5 מטר מהאירוע. המשיח כבר מטרה בחיימוב, לא מבזבז זמן. הנה, מצב פה לדעתי לא יצא הכדור את קו הרוחב. אלרועי כהן ינסה להגיע לזה. ברור שעדיין יש להם את היכולת האישית בכל רגע לעשות את המבצע. והפועל כל כך צריכים עכשיו את אוטו, וזה מבצע, יגבור. נסה להיכנס לתוך הרחבה, אם יש שם נגיעת יד, משיח קרוב. כהן. בואו נראה את זה. הנה, פוצ'ץ. יש לו, זה פוגע לו בגב. כן. נעביר את זה לאמצע עם ההרחקה של ייני. שוב כהן. זיו עדיין על הדשא, משיח שורק לעבירה, אבל צריך לטפל בזיו. כדור חופשי. להפועל. אבל הם לא רגועים שחקן להפועל. כדור יש של מכבי. יש כאן כרטיס אדום עכשיו. כרטיס צהוב שני. דמרי? עוד אדום. מה זה הקרקס הזה? מה קורה כאן עכשיו עם לופין? תראו את אוטו תמוז ודמרי, וידין מאוד כועס. הנה משיח. המשחק הזה, אתה יודע מה, עומד להתפוצץ עכשיו. אביחי ידין שם משתולל.